היי, אני באחד מהיערות בגרמניה. אני היום יצאתי לחפש יעלים. אז אני עכשיו עולה לכיוון רפנזיהוטה באלגואר אלפן, זה באזור של אוברסדורף. ואומנם יש הרבה עדכונים שעשיתי ועוד לא הגעתי ללערוך אותם, אבל כנראה שזה יצא לפני. היום הראשון בנובמבר 2023, וכרגע בארץ ישראל יש מלחמה. ואני לא זומנתי למילואים. ואני רחוק מהמשפחה ומהחברים שחלקם, רובם, זומנו למילואים וחלקם כבר נלחמים, ואני מרגיש הלפלס, שאני לא יכול לעזור גם. אז מה שאני עושה זה חלק ממלחמת ההסברה, נקרא לזה, ואני עובד פה בחברה גרמנית עם חבר'ה גרמנים, ויש לי חברים גרמנים עכשיו, ומה שאני עושה זה מנסה להסביר להם ולתאר להם את המצב במונחים שהם יבינו, כי הם לא מבינים. מי במשחק הזה, במרכאות כפולות משחק, במלחמה הזאת זה כוחות הרשע, ומי זה כוחות הטוב. בכל מקרה, אני יצאתי להליכה הזאת לחפש יעלים, כי בתקופה הזאת זה נורא קשה להיות מנטלית להיות לא בארץ עם המשפחה והחברים, ולא להיות במצב שהעם שלך נמצא בו. אז התחלתי לעלות לכיוון ההר, ומאחוריי הגיע מישהו, לא ראיתי אותו מרחוק, ומאז שכל המצב הזה התחיל, אז אני מרגיש משמעותית פחות בטוח, אז אוטומטית הראש שלי נכנס למצב שבו הוא אומר, אוקיי, מה יקרה אם הוא תומך חמאס, ועכשיו אם הוא ישאל מאיפה אתה, אז מה תגיד, מה תעשה? ואם הוא ידע שאתה ישראלי, הוא התחיל לתקוף אותך, מה אתה הולך לעשות? והתחלנו לדבר בגרמנית. הוא שאל אותי מה אני עושה, לאן אני הולך, אז עניתי לו. ואז הוא אובייסלי יבין שאני לא דובר גרמנית בכשפת אם. והוא שאל אותי מאיפה אני. אז אמרתי לו שאני מישראל. והדבר הראשון שהוא עשה, זה הוא שם לי יד על הכתף, והוא אמר לי שזה ממש נורא מה שקורה, ושהוא מקווה שהדברים יסתיימו לטובתנו ומהר. ואז הוא שאל מה שלום המשפחה שלי, והאם זומנתי למילואים, והסברתי לו שלא זומנתי, ו... בלה בלה בלה, ואז הוא סיפר לי שבכפר שהלכתי דרכו, השלוש בתים האחרונים הם בתקופת מלחמת העולם השנייה, היו מבנים של האס-אס, וממש מחוץ לכנסייה היה מבנה של תחמושת, ושפה הם היו מכשירים את לוחמי האס-אס ללוחמה בערים. ואז המשכנו לדבר על מצב היהודים באירופה ובגרמניה בכלל, ובאיזשהו שלב הוא אמר לי, טוב, אני לא ממשיך יותר מפה, כי יצאתי רק להליכת בוקר קצרה, ואני חוזר הביתה עכשיו. כשהלכתי ממנו אחרי שנפרדו דרכנו, אז חשבתי על זה. במלחמת העולם השנייה השמידו בערך 6 מיליון יהודים באירופה.
ולא היו יהודים כמעט בכלל בגרמניה. והכפר הזה שהלכתי דרכו, שהאוטו שלי חונה בכניסה אליו, היה פה מחנה אס-אס. ואז אמרתי לעצמי, פאק, אתה קולט את זה שפה, כאן, איפה שאני נמצא עכשיו, ניסו להכחיד את העם שלך. אבל היום יש פה יהודי שהולך ביערות ומטפס על הערים פה וגר בעמק ליד ועובד בחברה הגרמנית, ושאותנו לא יכחידו. והמצב הזה שאני מתאר עכשיו, שאותנו לא יכחידו ואנחנו נהלך בעולם איפה שבעבר ניסו להכחיד אותנו, יקרה שוב עם המלחמה הזאת, ושכל העזתים והחמאסניקים והטרוריסטים הם לא יהיו יותר, ושאנחנו נישאר. ככה התחלתי את היום שלי היום. אני הגעתי חזרה לחניון, ובכך מסתיים הסרטון שלנו. מקווה שהסרטון הזה עזר לכם בזמנים הקשים האלה. ממש לא יודע מה להגיד, אבל בברכת ימים טובים. נתראה בפעם הבאה. אוקיי, ביי.